ערב טוב לכולם, היום י"ב בתמוז, השישי לשביעי, השיעור מוקדש לאמו של חבר השיעור רב רמל, אסתר בת פרידה, ויהיו דברים לעילוי נשמתה. אנחנו אחרי כמעט חודש שלא היינו, אנחנו מתנצלים. היה חודש מאתגר, אנחנו אוחזים עכשיו, מה תאריך? שישי לשביעי. בסדר, אבל למנייננו, משהו. שישי לשביעי 2025, אנחנו בעזרת השם, מכיוון שלא היינו כבר הרבה זמן, אני רוצה לחזור, לעשות חזרה מהירה על מה שעשינו בפרק י"ז ומשם להתקדם. אז אנחנו בעמוד 113, חלק גדול מאוד מהדברים אנחנו כבר דיברנו עליהם, אז אנחנו רק רוצים לדבר עליהם בצורה של חזרה. בסדר? אז 113, אליעזר יש לך, מרדכי יש לך? כן. יאללה. זה פרק י"ז. זה פרק י"ז, אחד הפרקים הגדולים וחשובים ביותר במורה נבוכים. כמובן את הפרק של הכלם, זה פרק חשוב מאוד, אבל פרק י"ז זה אחד הפרקים החשובים במורה נבוכים, ופה בעצם מדברים על 5 דעות שונות בהשגחה. אז אנחנו מתחילים שוב מלשון חזרה כדי לראות שאנחנו מסונכרנים. דעות בני האדם על ההשגחה הן 5, וכולם קדומות, כלומר הן דעות שנשמעו מזמן הנביאים, מאז שהופיעה התורה המאירה את כל המחשכים הללו, כן? אגב, התרגום של קפח לנקודות הללו, כן? פרק שלישי, פרק י"ז, קפח מתרגם את הדברים הבאים. כן, אותו דבר. מאז שניתנה תורת האמת המאירה לכל המחשכים הללו, מעניין איך עושה את זה אדון אבן תיבון. הדעה הראשונה, ערב טוב, היא אמירתו של הטוען שאין השגחה כלל על שום דבר בכל המציאות הזאת, ושכל מה שנמצא בה, בכלל זה השמיים וזולתם, קורה במקרה וכפי שמזדמן, ואין כלל לא סדר ולא מנהיג ולא משגיח על דבר כלשהו, כן? ואני מזכיר שהיוונים כבר חילקו בין הכאוס ובין הקוסמוס. הקוסמוס זה המקום שיש בו סדר, עמוד 113. וזוהי דעת אפיקורס, והוא דגל גם בקיום האטומים, וסבר שהם מתערבים כפי המזדמן ומתהווה מהם מה שמזדמן, ובדעה זו החזיקו גם אותם מישראל שכפרו, והם שנאמר עליהם, כי חשו בהשם ויאמרו לא הוא, כן? זאת אומרת, אגב, אני רק מזכיר מה שדיברנו, מה שכתוב בתהילים, כן? בתהילים י"ד, אמר נבל בקרבו אין אלוהים, התרגום של תרגום ג'יימס זה אמר טיפש בקרבו, אין אלוהים, כן? כתוב אפיקורס. נכון, נכון. אבל זה, זאת אומרת, השאלה היא, האם מי שאומר שאין אלוהים הוא רשע, או שהוא טיפש? כן? אולי יש עוד משהו. כן, לא, המחבר בתהילים אומר שהוא נבל, הוא רשע. וכאשר התנ"ך מתורגם, מתרגמים את הרשע לטיפש. כן? עכשיו רשע, הנוצרים מתרגמים את זה לטיפש, זה לא אותו דבר. וכבר הוכיח אריסטו שדעה זו היא בלתי אפשרית, ולא ייתכן שהדברים כולם יהיו במקרה, אלא יש להם מסדר ומנהיג, וגם נזכרנו משהו מכך לאל, וחלק גדול מאוד כמו שאמרנו לפני חודש, שהרעיון של Intelligent Design, הרעיון הזה שאני מסתכל על המדע, אני מסתכל על המורכבות הגדולה של כל דבר מהעולם שאני יכול לתפוס בחושים, ואני אומר איזה מורכבות, דבר כזה לא יכול להיות במקרה. דיברנו בפעם שעברה על הרעיון הזה של האם האבולוציה היא גלובלית או לוקלית, אני לא חוזר על זה עכשיו. הדעה השנייה היא דעתו של הסובר שעל חלק מן הדברים יש השגחה, והם מונהגים בידי מנהיג ומוסדרים בידי מסדר, וחלק מופקר למקרה. וזוהי דעת אריסטו, ואני אסכם לך את דעתו על ההשגחה. חשוב מאוד להגיד לגבי אריסטו, שהמונח שהוא אומר השגחה, זה בעצם מונח טיפה שונה ממה שאנחנו קוראים לו השגחה פרטית, כן? הרעיון של אריסטו לגבי השגחה הוא שונה. אז מה אריסטו בגדול סובר? אנחנו מדברים פה על 5 דעות. דעה אחת זה בעצם דעה שהרמב"ם ממש יפסול אותה לגמרי, עד כדי כך שהוא יגיד בסוף שאין לגנות לדעתי אף אחד מבעלי 3 הדעות האלה. זאת אומרת, חוץ מהדעה של האפיקורס,
כל דעה שמסתכלת על ההשגחה בתצורה מסוימת, על השריעה ועל המוטלזילה ועל אריסטו, מבחינת הרמב"ם הם דעות שמי שתופס, מי שמחזיק בהם, אסור לרדת עליו. הדעה היחידה שהרמב"ם אומר שצריך לרדת עליו, זה דעת האפיקורס, כן? הרשע. ואני מזכיר שהדברים האלה הם דברים שראינו אותם לכל אורך החיים. זאת אומרת, כן, תודה רבה. ראינו אותם גם בכוזרי, כן? גם בכוזרי, הפילוסוף, תודה רבה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. גם בכוזרי, הפילוסוף, הוא לא אומר שאין אלוהים. זה דבר אחד. זאת אומרת, כשרבי יהודה הלוי רצה להביא איזושהי דעה מאוד מאוד קשה וקיצונית, הוא הביא את הפילוסוף שאומר שאלוהים לא מתערבב עם העולם, אבל הוא לא אמר את הדיבור אין אלוהים. יותר מזה, הפילוסוף ג'ון לוק במאה ה-17, כאשר הוא כותב את הספר שלו, את המסה שלו על הסובלנות, אומר שצריך להיות סובלנים לכולם חוץ מאשר לאתאיסטים, כן? כי לאתאיסטים אין להם באמת ממה לפחד. הרעיון הזה של מישהו שאומר אין דין ואין דיין, זה דבר מפחד, זה דבר מפחיד, כן? וסיפר הבן של שולמית אלוני, שהם היו בצדל, כן? עם הנוצרים, וכל אחד סיפר על האמונה שלו. והבן שלה אמר, אני לא מאמין בכלום. והם ממש פחדו להיות איתו. אמר, אתה לא נותן דין וחשבון לשום דבר, מי יודע מה יהיה איתך, כן? חסר גבולות. כן, אתה חסר גבולות, כן? וזה סיפור שהוא סיפר, כן? זאת אומרת, כשהגיע בן אדם דתי, ואומר לו, רגע, אתה לא מאמין בשום דבר, אז מה עוצר אותך? כן? אז היום, אז אפשר לבוא ולהגיד, מה זאת אומרת מה עוצר אותי? המוסר, הרגש הפנימי הטבעי שלי, הוא עוצר אותי. וזה באמת נכון. אם חס וחלילה מלהגיד שאנשים שהם מחזיקים בדעות ליברליות, הם לא מוסריים, בוודאי שזה לא נכון, בשום פנים ואופן. אוקיי? שזה מתפרץ. אז יש פה שני דברים. או עד שזה מתפרץ, או שבא בעצם אתה אומר, כאילו עוד פעם, אצל כולם זה יכול להתפרץ, אבל כמו שאמר אפרים קישון באוטוביוגרפיה שלו לירון לונדון, שהוא הגיע למסקנה שאש הגיהנום זה דבר שיותר עוזר לאנשים לעשות דברים טובים, מאשר להבין שזה בסדר. כן? כך הוא ראה את זה במלחמה. אז קודם, כאשר אתה בא ואומר, אוקיי, רגע שנייה, מה יגרום לבן אדם לעשות משהו טוב? או שהוא יבין שמה שהוא עושה זה דבר טוב, ואומר אפרים קישון, מה שהוא ראה, שהפחד מאש הגיהנום נותן מוטיבציה יותר גדולה לעשות דברים טובים, גם כשלא בא לך, גם כשאתה רעב, גם כשאתה צמא, גם כשאתה עייף, כן? ואז דיברנו בדיוק על הרעיון הזה של הרציונל. אוקיי? הרעיון הזה הוא בעצם יגיע לבמה הפילוסופית בסוף המאה ה-19 עם התפיסות של שופנהאואר ואחרי זה של ניטשה, באמת דיבור מאוד בוטה על זה שאין אלוהים, כן? זאת אומרת... זה מות האלוהים. נכון, אבל מות האלוהים זה ניטשה וקדם לו שופנהאואר, אבל לייבוביץ' לצורך העניין יגיד ששפינוזה היה אתאיסט, אבל אם היית שואל את שפינוזה ככה באיזה בית קפה, תגיד לי, אתה מאמין באלוהים? אני אומר לך בטח. יותר מזה, אנחנו יודעים שאנשים, ששפינוזה הגיב במכתבים לאנשים שאמרו לו, אתה אתאיסט, והוא אמר, מה פתאום? ממש לא נכון. זה ממש לא נכון, אוקיי? זה הכל. יפה. אז מה הדעה של אריסטו שאומר שיש השגחה? רצינו להגיד, כשאריסטו אומר יש השגחה, צריך להבין שהוא לא מתכוון להשגחה כשאתם מתכוונים שאתם מקבלים מקום חניה בתל אביב. הוא סבור שהאל יתעלה משגיח על הגלגלים ועל מה שבתוכם. ולכן מתמידים פרטיהם כפי שהם. ואלכסנדר מאפרודיטה, שהוא אחד מפרשני אריסטו החשובים ביותר, התבטא במפורש ואמר שדעתו של אריסטו היא שהשגחת האל נעצרת אצל גלגל הירח. כי כל מה שמתחת לגלגל הירח זה דברים מהעולם שלנו, השפל והנפסד, שבו דברים משתנים וחוזרים וקמים. אבל כל דבר שמעל לגלגל הירח זה מהיסוד החמישי, ששם דברים קבועים ועומדים לעד. כי הוא סבור שההשגחה היא לפי טבע המציאות. ואם כן, משמעות ההשגחה על הגלגלים האלו, מה שבהם, אשר פרטיהם מתמידים, היא התמדתם במצב שאינו משתנה. כן? זאת אומרת, מה זה השגחה? אפשר לראות את זה בפסקה 4 אצל מקבילי. התמדה של פרט בחוקיות קבועה.
כאשר יש פרט וחוקיות קבועה, כאשר גלגלי השמיים עושים בדיוק את אותם מסלולים כל הזמן, זה מבחינתו השגחה, אוקיי? שזה מאוד שונה ממה שאנחנו מתכוונים על השגחה, כאשר אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שיביא לנו משהו, אוקיי? זה מאוד מאוד שונה. אוקיי? וכמו שהתחייבה ממציאותה מציאות דברים אחרים שרק המין שלהם הוא בעל מציאות מתמשכת, אך לא פרטיהם. זאת אומרת, אפשר לבוא ולהגיד, מין האדם ימשיך לעולם, אבל מוישה ינקל יכול למות. כן? השגחה זה שווה לחוקי הטבע. נכון, נכון, נכון. הרעיון של אריסטו לגבי השגחה הוא בכלל לא כמו שאנחנו נראה בדעות הבאות שיבואו. אתה צודק מאוד. ולכן חשוב, המילים פה הן מילים נורא נורא משמעותיות, כי כשבן אדם אומר, אוקיי, אני מאמין במשהו מסוים, רגע, אני מאמין באלוהים. איזה אלוהים אתה מאמין בדיוק, כן? זה כמו שיש איזה, הרבה פעמים בשיחה עם אנשים חילונים, בסופו של דבר זה נגמר באמירה, האלוהים שאתה לא מאמין בו, גם אני לא מאמין בו. כן, יש לך איזה דמות של אלוהים שבדמות הזאת אתה לא מאמין, ואני מסכים איתך, אני לא מאמין בדמות הזאת. כן, זאת אומרת, חשוב מאוד לראות שאנחנו מדברים על אותו דבר, אפילו שהדברים נראים השגחה, אפילו שאריסטו אומר את המילה השגחה, כשהוא אומר השגחה, וכשאני אראה עוד שנייה השגחה אחרת, אתה יודע, של העלה שנפל, זה לא אותה השגחה, כן? אוקיי? כך גם שפה מאותה השגחה מה שחייב שהמינים יתקיימו לעד ויתמידו, בעוד שפרטיהם אינם יכולים להתקיים לעד. עכשיו, לפי אריסטו יש השגחה בטבע שמעל הירח, שמתחת לירח אין השגחה? בעצם מה שאריסטו אומר כזה דבר, כל הדברים האלה, מתחת לירח, כל מה שקורה פועל על ידי קבלני משנה של הגלגלים מלמעלה, שעליהם אלוהים משגיח. אלוהים משגיח רק על מנהלי העבודה, וכן, אבל אלוהים לא משגיח. נכון. נכון, נכון, נכון. זה גרמה אלוהית. אגב, רגע, שנייה. אגב, מה שאתה אומר, תגיד בשם מלכות, ברוך שכיוונתי, כי זה בדיוק מה שאומר עכשיו בפסקה 5. אתה שומע? בדיוק מה שהוא אומר. מה שאתה אומר הוא בדיוק מה שאתה אומר עכשיו. עם זאת, גם פרטיו של מין כלשהו לא נזדחו לגמרי. זאת אומרת, פרטיו של מין זה אתה, או הכלב שלך, או הקקטוס שלך. כן? עכשיו, זה בוודאי שאתה, הכלב או הקקטוס, נמצאים מתחת לגלגל הירח. אז איך זה קורה? אלא כל מה שנזדכך מאותו חומר עד שקיבל את צורת הצמיחה, ניתנו בו כוחות השומרים אותו לזמן מסוים, המושכים אליו מה שמתאים לו ודוחים ממנו מה שאין בו תועלת. לצורך העניין, הצמח יש לו יכולת לינוק מים ומינרלים מן האדמה לעשות פוטוסינתזה. היכולת הזאת, אריסטו יקרא לה השגחה. בעל החיים, מה שנזדכך עוד יותר, קיבל את צורת החוש שניתנו בו כוחות אחרים השומרים עליו ומגינים עליו, וניתנה לו יכולת נוספת של תנועה כדי שיפנה אל מה שמתאים לו ויברח ממה שאינו מתאים לו. כן, אבל זה לא עוזר לו אם פרה עוברת והולכת על הצמח הזה. פרה, נכון. נכון, הוא רק מדבר על כוחות החיות, אוקיי? ומה שנזדכך, כאילו, וזה בעל החיים שהוא יכול לבוא ולזוז, ומה שנזדכך מהם עוד יותר עד שקיבל את צורת השכל, ניתן בו כוח נוסף שבו הוא יכול להעניק ולחשוב ולשקול את מה שיכול לעזור לקיומו האישי לשמירת המין שלו בהתאם לשלמותו של הפרט. ולזה ידידי, אריסטו קורא השגחה. אפילו שאלוהים לא משגיח מתחת לגלגל הירח, כן? העובדה שיש את החוקיות הזאת, יש בה, היא אריסטו קורא לה השגחה. חשוב מאוד שאצל אריסטו לדומם אין השגחה בכלל. קצת קשה להבין. אני אגיד כזה דבר. בצורה פשוטה... יש השגחה אבל אין השגחה? לא. בצורה פשוטה, השגחה זה דבר שאומר, אלוהים מקשיב לי בצורה פשוטה כמו אבא, כמו טוני סופרנו, כן? כזה. ואריסטו לא מאמין בדבר כזה. אבל הוא אומר שאתה מקבל את היכולות שלך להתנהל בעולם. הרמב"ם מאמין בדבר כזה? לא, הרמב"ם מביא עכשיו את דעת אריסטו. זה הדעה השנייה. עוד מעט הרמב"ם מביא את הדעה החמישית, זאת הדעה שלו, תצטרך לחכות עוד 3 דעות. אוקיי? בסדר? אוקיי. עכשיו התנועות המתרחשות בכל פרטי המין, וזה דיברנו שבוע שעבר, לפני חודש. הרי הן מתרחשות במקרה,
ולדעת אריסטו אין זה מנהגתו של מנהיג ולא מסידורו של מסדר. כך למשל, אם נושבת רוח עזה או לא עזה, הרי אין ספק שהיא תפיל עלי מעץ אחד, תשבור ענף מעץ אחר, תפיל אבן מגדר כלשהי, תכסה צמח כלשהי באפר עד שיערס, ותחולל שערה בים שתגרום לספינה השטה בו להתערף ולכל מי שהיה בתוכה, נכון? כאשר יש אסונות טבע, האסונות האלה פוגעים בצורה עיוורת, גם בעץ, גם בעלים, גם בספינה. וכאשר האסונות האלה פוגעים בצורה עיוורת, כי הטבע הוא עיוור, כן? ואין הבדל לדעת אריסטו בין נשירת העלה מהרוח ונפילת האבן מהחומה בגלל הסופה, לבין תביעתם של אותם אנשי מעלה נכבדים שהיו בספינה. קורה, אין מה לעשות. היה רוח, איך אומרים? כל הבאסה. כל הבאסה. באסה לך. הכנסת לים, יש כל מיני, היום בטיק-טוק אתה רואה כל מיני, כי היום כל אחד מצלם את הכל, אז אתה רואה כל מיני אסונות שבחיים לא היית יכול לראות, כן? סתם זוג עומד אתה יודע, זוג עומד על השובר גלים, בא גל, מעיף את האישה, וזהו, נגמר. מה קרה פה? כן? תקשיב, מה היה? וזהו, והוא מחפש, עכשיו אין לך מה, זה סופה. זה על פי אותו עיקרון של שגר ושכח, הכוחות הפועלים בטבע. בדיוק, נגמר, שלום על ישראל. עכשיו, נתן, כשאתה שומע שאין הבדל בין נשירת עלה לבין תביעתם של אותם אנשי מעלה נכבדים שהיה בספינה, או כשהוא אומר שאין הוא מבדיל בין שור שהטיל גללים על קבוצת נמלים ומתו, לבין מבנה שהתרועעו יסודותיו וקרס על כל המתפללים בתוכו ומתו. עכשיו היה לנו את כל הנושא עם איראן, כן? כן ממד, לא ממד. כן, לא ממד, אתה מבין? אין הבדל. הטיל מגיע והטיל לא יודע, הטיל לא מבין, רגע, אולי אני אעשה קצת ימינה כי הבן אדם הזה שמר תורה ומצוות. אולי אני אעשה קצת שמאלה כי הבן אדם הזה תרם למעיין, כן? לא, אין, זה לא עובד ככה, אומר אריסטו. כן, אתה יודע מה, אתה מכוון. רגע, ואין הבדל לדעתו בין חתול שמצא עכבר וטרף אותו, או עכביש שטרף זבוב, לבין אריה רעב שפגש בנביא וטרף אותו. נביא, הכי קרוב לקדוש ברוך הוא, אין הבדל. אם היית ביער, או אם, בדיוק עכשיו יש היום בהודו את כל מיני שטויות כאלה, כן? שאנשים שמים אריה בתוך החצר שלהם, כמו איזה חתול. הקיצר, אריה מחמד הזה קפץ מהשער, הייתה בדיוק איזה גברת אחד, בא לו לא טוב. כן? בסה, סתם הייתה במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון. אוקיי? עכשיו, אתה מכיר אנשים שחושבים כזה דבר? כן, אריסטו מביא, אומר, בוא נבסה. איזה, כאילו, כל הבסה, כן? עד כאן אתה איתי? כן. יפה. אסון טבע גם יכול להיות בן אדם, עשה תאונה עם האוטו בסתם, או בן אדם, אני לא יודע מה, יש לו פאנצ'ר, בלי שהיה איזה משהו, כן? סתם, אוקיי? יפה. וזה עיקר דעתו. כל דבר שהוא רואה אותו סדיר, ושמהלכו אינו משתבש ואינו משתנה כלל, וזה יכול להיות שני דברים, או מצב הגלגלים, שזה דבר שהוא קבוע, כי כל דבר מעל גלגל הירח הוא קבוע, או שהוא נוהג כסדר ואינו נפגם, אלא באופן חריג, כמו שבן אדם הוליד בן אדם, למעט דברים מאוד חריגים, כמו הדברים הטבעיים, הוא אומר עליו, זה בהנהגה. מה זאת אומרת? כוונתי הוא אומר שההשגחה האלוהית נלווית אליו, אבל כשהוא אומר הנהגה, זה אומר, אלה החוקים שהקדוש ברוך, שאלוהים יצר בטבע. זה מה שהוא אומר בעצם. זה לא שהוא מקשיב לך במובן החסידי. יש פה איזה סאבטקסט שזה לאו דווקא צודק, או זה לא נובע באיזשהו צדק של טוב. בשום פנים ואופן, בשום פנים ואופן. קבוצת מתפללים בתוך בניין, שהבניין נופל עליהם. והוא בכוונה מביא, כמו שדיברנו, על ואריה שפגש בנביא, כן, הוא ממש מביא. לדעת אריסטו, כל המקרים הקוראים לאדם, בסה. על זה הוא אומר, כן, וכל מה שנראה לו שאינו מתנהל לפי חוקיות ואינו סדיר, כמצבי פרטיהם כל מין הצמחים והחיות ובבני אדם, הוא אומר עליו, זה במקרה ולא בהנהגת מנהיג. וואלה, זה במקרה ולא בהנהגת מנהיג, כן? השגחה פרטית. לא, סתם,
סתם. מין מכתוב כזה. זה כמו... זה גורל, גורל. זה השגחה. לא, גם זה לא גורל, זה מקרה. זה כמו פרה גורל זה היה, גורל. יש אנשים שקורא להם שהם ניצלים מכל מיני אסונות. אוקיי. אז זה אנחנו קוראים השגחה פרטית. יש בחורה בארצות הברית שזכתה 4 פעמים בלוטו. והסיכוי שבן אדם יזכה 4 פעמים בלוטו האמריקאי, הוא יותר קטן ממספר כל החלקיקים ביקום. 1 חלקי מספר כל החלקיקים ביקום. עכשיו אתה אומר, בוא'נה, זה סיכוי שהוא כל כך בלתי נתפס, שזה לא הגיוני שזה יקרה, זה בטוח השגחה פרטית. עכשיו, אבל מה? איך אומרים? היא תרמה לישיבה, היא הייתה בממ"מ, במתמיד מנחה מעריב, מה קרה? כן, כן. קודם כל סביר להניח בפשטות שאחרי שהיא זכתה פעם אחת, היא לקחה סכום גדול וקנתה המון כרטיסי לוטו בהגרלה הבאה. בוא, וככה עשתה כל פעם. בפעם השנייה, היא עוד הגדילה את פעם, הסיכויים. הכפילה את הסכום. היא הגדילה את הסיכויים שלה, אין ספק. יכול להיות, אבל הרבה פעמים בסופו של דבר אנחנו רוצים, כולנו, תראו, כולם רוצים לראות שלחיים ולקורות אותם יש משמעות, אוקיי? כולם רוצים לראות משמעות. אגב, גם המילה גורל אומר שיש משמעות. מה זה גורל? שני השעירים, גורל, כן? גורל זה לא הגרלה, גורל, כשאנחנו אומרים גורל, זה בעצם אומר, הדבר הזה, מישהו אמר פה מקודם מכתוב, כן? הדבר הזה סגור וידוע מששת ימי בראשית, והאדם, גם כשהוא ינסה להתחמק, הוא לא יצליח, נכון? ולכן יש את הסיפור המוסלמי המפורסם, פגישה בסמרה, שסיפרנו אותו כמה פעמים, זוכרים? אני אגיד לך למה, כי אני אגיע הביתה, ואז רלי תגיד לי, אלוהים יעזור, זה פעם 200 שאתה מספר, ואנשים כבר, איך אומרים, נמאס להם מהסיפור הזה, אז אני רק מבקש את סליחתך, רק למי שאולי לא שמע, את הסיפור על פגישה בסמרה, אוקיי? יום אחד, אני לא יודע מה, כן, יש איזשהו בן אדם נורא מכובד, והוא מסתובב בשוק של מרקש, כן? והוא רואה את השטן. והשטן עושה לו מבט כזה מפחיד. והוא כל כך מת מפחד מהסיפור הזה, שהוא באטרף, הוא לוקח את הסוס שלו ועולה ודוהר, מתחיל לדהור עד לסמרה, שזה במקום אחר, ממש בצד השני של הזה. ובערב, ככה, הנביא אומר לשטן, תגיד לי, למה הפחדת אותו? זה לא בסדר, למה התנהגת אליו ככה? אז השטן אומר לו, אני לא הפחדתי אותו. אני פשוט הייתי מופתע שאני רואה אותו עכשיו במרקש, שמחר אני אמור להיפגש איתו בסמרה. כן? הנקודה הזאת זה המכתוב, כאילו לא משנה מה תעשה, טק, אכלת אותה, אוקיי? זאת הנקודה. בסדר? עכשיו, ואריסטו לא אומר דבר ככה. לא מכתוב ולא כלום. התפיסה של סמרה, כן, של הפגישה בסמרה, זה המכתוב, אין מכתוב, זה במקרה. מקרה, כמו שאתה זורק את הקוביות בששבש, אתה יודע, עזוב, לא ברגע האחרון, שאז אלוהים באמת מקשיב. אריסטו מביא בין בן אדם שמת בגיל 90 מזקנה לבן אדם שנטרף על ידי הרי בגיל 20. שום דבר. אין הבדל, עזוב. בין עכביש את הרב זבוב. אתה שומע מה אני אומר לך? עזוב, בין עכביש את הרב זבוב, בין שור שהטיל גללים על קבוצת נמלים ומתו, לבין מבנה שהתרועו יסודה וקרס על כל המתפללים בתוכו. על מה אתה מדבר איתי בכלל? אין חשבונת שמיים. שום דבר. וזה דעת אריסטו. ועוד מעט, הלו, אני רוצה להגיד שבפסקה 13 הרמב"ם יגיד, מה שאמרתי לכם קודם, אין לגנות לדעתי אף אחד מבעלי השלוש הדעות האלה בנושא השגחה. כי לכל אחד היה אילוץ גדול לומר את מה שהוא אמר. כל אחד היה תקוע באיזה פינה והיה חייב להגיד את מה שהוא אמר. אל תשפוט אותם. ככה הוא אומר. לא. אגב, את מי הוא כן שופט? את האפיקורס. עד עכשיו הרמב"ם יביא 4 דעות, 3 דעות, זה הם בסדר, אסור להגיד עליהם דברים רעים, אבל הזה של האפיקורס הוא דפקט. טוב. הדעות לא בסדר. הרמב"ם, לפני שהוא מביא את הדעה החמישית של דעת התורה, לפני שהוא מביא, הוא הביא 4 דעות. דעת אריסטו, דעת האפיקורס, דעת אריסטו, דעת השריעה והמועטלזיה, כן?
עכשיו, על הדעת האפיקורס הוא אומר, זה דעה פח אשפה. נשארו לו 3 דעות. הוא אומר שתדע לך, אל תגנה אף אחד שמחזיק בדעות האלה. כי כל אחד מהם מחזיק בגלל סיבה טובה. ואחרי שהוא מסיים את הכל, הוא מביא את הדעה של התורה שלנו. הוא לא אומר שהדעות האלה טובות, הוא רק אומר, אל תכעס יותר מדי. הוא אומר שיש להם סיבה טובה. יש להם סיבה טובה, כן. אבל הדעות האלה לא נכונות. כן. מתכוון לאפיקורס בגלל זה הוא אומר לו לכעוס עליהם. פילוסופיה. בדיוק, נכון, כן. אז מה אצלו, מה אצלו התוכן? שהכל במקרה לא הגיוני להסתכל על הקוסמוס ולהגיד שאין בו מסדר. לא הגיוני. זה כמו טיעון השעון של פיילי, כן? במובן הזה לא הגיוני שתראה שעון, תגיד השעון הזה הגיע מסתם. אבל הוא לא כופר בחוקי הטבע, האפיקורס, לא? הוא כופר במסדר. תסתכל מה שהוא אומר. אין מסדר. אין כלל לא מסדר ולא מנהיג ולא משגיח. אין דבר כזה. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? אין באמת מסדר? מה פתאום? שטויות במיץ. זה מה שאומר הרמב"ם. הוא לא כופר בעצם קיומם של חוקי הטבע. אין דבר, אז קודם כל אתה צודק, אבל לבוא ולא לכפור בקיום של המסדר, זה לדעת הרמב"ם משהו שהוא בלתי נתפס, איזשהו טעות. עוד מעט אנחנו נראה את ההתייחסות שלו לזה בעזרת השם בהלכות תשובה. זה נראה לו מפגר. איך יכול להיות שיש כזה דבר בלי מסדר? עובדה שהחיים של זה שכופר נעלים כרגיל כמו של זה שמאמין. מה שאתה אומר זאת סוגיה חשובה מאוד, ואתה תצטרך בבקשה לחכות איתה 3 דקות, כי אנחנו נגיע אליה עוד רגע. אז אני מבקש ממך, הנה, המתן בסבלנות. אוקיי. כלומר, ההשגחה האלוהית, לדעתי גם בלתי אפשרי שההשגחה תלווה, לדעתו בלתי אפשרי שההשגחה תלווה למצבים הללו. אי אפשר שההשגחה תהיה פרטית ברמת בן אדם. אני לא חושב על מלחמה. זה גם כאילו אסון טבע, לדעתו. ואין הבדל גם. לא, בוודאי יש. קודם כל, הרמב"ם גם דיבר על זה שחלק גדול, קודם כל אריסטו מדבר על מלחמה ועל זה שגם אנשים עושים לאחרים רעות ואנשים לא מבינים איך לחיות. אני מזכיר לך שאריסטו חי בתקופה של מלחמה. אריסטו היה המורה של אלכסנדר מוקדון. אני חושב שזה גם אין הבדל עם הזמן. לא, יש פה 2 הבדלים. ברור שיש הבדל בין זה שבן אדם מחליט לצאת למלחמה, כן? כן? ברור שיש הבדל בין זה שבן אדם מחליט לצאת למלחמה, ובין זה שבן אדם נפל עליו, אני לא יודע מה, דוד שמש והרג אותו. זה לא אותו דבר, שבן אדם מחליט לצאת לדו קרב, בוא נראה, זו החלטה שלך. רק אני רוצה לחדד לך שהכותרת של הפרק שלנו זה מיפוי דעות בהשגחה. אריסטו מסכים שבן אדם יכול להחליט ללכת ימינה ויכול להחליט ללכת שמאלה, כן? בגלל שאתה החלטת ללכת לים והים היה סוער, אז אכלת אותה. עכשיו, למה נפל עליך, אני לא יודע מה, הדוד שמש? או כי אתה מסתובב במקומות שהם מסוכנים, או כי לא הסתכלת, או סתם, גם אם הסתכלת במקומות מסומנים, מנהל, ככה זה יצא. לא מנהל, סתם. במקרה, ברור שיש הבדל, רק אין הבדל ברמת האם אלוהים משגיח עליך, כן או לא. אלוהים לא משגיח לא על זה, לא על זה ולא על זה. ברור שאריסטו ראה שהעובדה שאלכסנדר מוקדון מת בדרך מסוימת, והעובדה שהאויבים שלו מתו בדרך אחרת, ברור שיש הבדל. רק השאלה היא, מה הקשר של אלוהים לדרך שבה בני אדם מתנהלים, כן? זה לא מעורב במלחמה. בשום פנים ואופן לא. לא, אלוהים מעורב לא, שום דבר שלא מתחת לגלגל הירח. הוא אחראי לזה, הוא נתן לך גרביטציה. באיזשהו מקום הוא מעורב במלחמות, בזה שהוא נתן לך את הגרביטציה. אתה תגיד על כזה דבר, זה לא מעורב במלחמות בכלל. נכון? יפה. אגב, אנחנו מזכירים שעוד מעט אנחנו נגיד, מה זה השגחה של המלחמות, נכון? יפול ממך 1,000, ומשמאלך רבבה, אליך לא ייגע, נכון? התפיסה שלנו של השגחה פרטית במלחמה, זה אומר בן אדם הולך באמצע שדה קרב, כדורים שורקים מעליו, ולא קורה לו כלום. נכון. נו. המלחמה זה סוג של בועה בזמן או במרחב, ששם הדברים מתנהלים במהירות מואצת, כמו שאתה מאיץ סרט. אז הכל שם יכול לקרות
בהרבה יותר סיכוי גדול יותר שהיא תיפגע או... נכון, אגב אפשר גם, וחשוב גם להזכיר את התיאוריה של קלאוזניץ, נכון? מה שמו? שהמלחמה זה ההמשך הישיר של הדיפלומטיה, כן? אתה מנסה, אתה מתחיל בדיפלומטיה, ההמשך של הדיפלומטיה זה המלחמה. כן, אנחנו נראה בדיוק מה עולה, כן, נכון. עכשיו, וזה נובע מדעתו שהעולם קדום, ושבלתי אפשרי שהמציאות תהיה אחרת מכפי שהיא. זאת אומרת, מכיוון שלפי אריסטו העולם קדום, אז העולם הזה היה חייב להיות כמו שהוא, ולכן אני יכול רק להבין איך העולם מתנהג בזכות ההיגיון הרציונל. אני לא צריך לעשות ניסויים בטבע, כי חייב שהכוכבי הלכת יקיפו את כדור הארץ בעיגול מושלם. אפילו שבמציאות אני לא רואה, אני רואה שהם לא בעיגול, הם באליפסה והם הולכים מאחורה, קדימה, כן? ואלה שהאמינו בדעה זו מעוזבי תורתנו הם אלה שאמרו, עזב השם את הארץ ואין השם רואה, כן? כשבן אדם אומר, אגב, זה פסוק ביחזקאל, כן? שאומר, ויאמר אליי, שימו לב, כאן נפל החשמל ביישוב שלנו, וזה העלה את השאלה, האם הסיפור הזה של נפילת החשמל זו השגחה פרטית. בכל אופן, חוזרים לשיעור. הסיפור של נפילת חשמל, בעצם אני בתור יצור סיבתי, אומר, רגע, מה הייתי צריך להגיד עכשיו שאלוהים סגר לי את זה, כן? זה היה נוח לחשוב ככה, אבל זה לא עובד ככה. שימו לב, מה הפסוק... זה לא עובד ככה. לפי הרעיון הזה, לי נראה שהחשמל לא נסגר עכשיו, החשמל לא קפץ עכשיו, כדי לסמן לי משהו בדרך של השיעור. כן? זה מה שאני חושב. עכשיו, יש אנשים, ואני חי עם אחת כזאת, שהיא פשוט להם לגמרי, שכל דבר, שההשגחה היא לפי החוכמה, כמו שהרמב"ם יגיד, ועוד מעט אנחנו נראה את הסיפור הזה. ועכשיו השאלה היא, מה בעצם אתה רואה? מה המשמעויות של הדברים הללו? זה בדעה החמישית, אנחנו בדעה השנייה. אתה תצטרך לחכות. שים לב, אני מנסה, אני לא מבזבז את הזמן. אמא שלי הייתה אומרת, תסתכל על הסימנים. בבקשה. יפה. בבקשה, אני מאמא שלך. יפה, אז השאלה היא... אני עם סבתא שלך. ככה. אני עם הסבתא. טוב, אני רוצה להגיד משהו לגבי, טוב, בסדר. חבר'ה, רלי, בבקשה. אני רוצה להגיד משהו לגבי הפסוק ביחזקאל. יחזקאל מדבר על העוולות החברתיות, שבגללם נראה לצופה כאילו עולם הפקר. עכשיו שימו לב מה הפסוק. ויאמר אליי, עוון בית ישראל ויהודה גדול במאוד מאוד, ותמלא הארץ דמים, והעיר מלאה מוטה, כי אמרו עזב השם את הארץ ואין השם רואה. איזה עוד הסבר יש לשחיתות ולעוולות מוסריות גדולות, חוץ מזה שהקדוש ברוך הוא עזב את הארץ. אין, אם הקדוש ברוך הוא לא פה, כל אחד עושה, אין דין ואין דיין, כן? זה סוג של ייאוש. נכון, לא. לכן הם באמת עוזבים את התורה, מעוזבי תורתנו, כן? בגלל ייאוש. נכון, אבל אריסטו לא עשה את זה בגלל ייאוש. הדעה השלישית, זה ייאוש כזה, זה בעייתי. הדעה השלישית, בואו תראו, אני רואה שאת הדעה של אריסטו אתם לא אוהבים. בסדר, הכל בסדר. אני הייתי שמח שתגידו לי, מה אתם חושבים על הדעה השלישית שהרמב"ם מביא? בסדר? אני אומר, מסכימים כל אלה שאומרים השגחה, אני הייתי חולה וזה, אם הם שומעים את אריסטו, כאילו אין להם שום תקווה פה. יש פה, אל תדאג, אנחנו עוד נבאס אותם עוד הרבה פה, תחכה. הדעה השלישית הופכית לדעה השנייה. כמו אריסטו, 180 מעלות הפוך. עכשיו אני רוצה שתגיד לי, אם הדעה השלישית היית מוכן לחתום עליה. אוקיי? רגע, והיא דעתם של הסבורים שאין בכלל המציאות שום דבר במקרה. לא פרטי, לא כללי, אלא הכל ברצון ובכוונה ובהנהגה, וברור שכל המונהג נודע. אוקיי? זה מכתוב. זאת כת השריעה המוסלמית. אוקיי? זאת אומרת, השריעה זה תת כת בתוך הכלם, בתוך הכלם היו שתי כתות, גם המוטעלזילה, אוקיי? וגם השריעה, ואנחנו נדבר על שתי הכתות האלה. עכשיו, אומר הרמב"ם, שים לב, כשאתה אומר שאין דבר כזה בכלל, שאם אתה הולך על אריסטו ב-180 מעלות הפוך,
יש בעיות. שים לב למשל נתן. מדעה זאת נובעים אבסורדים גדולים שהם קיבלו עצמם והתחייבו לו. כי הם הודו לאריסטו בטענתו המשווה בנשירת העלה לבין מות פרט מפרטי האדם, ואמרו כן היא. זאת אומרת, באמת, מה אומר אריסטו? אין הבדל בין שור שהטיל גללים על קבוצת נמלים ומתו, לבין מבנה שהתרועו יסודותיו וקרס על כל המתפללים בתוכו ומתו. נכון? עכשיו, לך זה עשה קרחצן. למה? כי, מה, באמת אין הבדל? מה אומרים האלה, השריעה? ברור אין הבדל. הקדוש ברוך הוא בעצמו גרם לשור להטיל את הגללים על הנמלים כדי שימותו, ובדיוק באותו אופן, הקדוש ברוך הוא דאג, איך אומרים, שהבניין יתמוטט על המתפללים שלו. שימו לב. זה מה שהם אומרים בעצם. יש כמה מהיהודים, זאת נקודה חשובה, יש כמה מהיהודים שחושבים ככה, רגע, אבל הרוח, כן הוא אומר, הרוח לא נשבה במקרה. מה זה במקרה? הייתה פה עכשיו הפסקת חשמל? במקרה, מאיר, הרי אם מאיר לא היה שם את הטיימר שלו, היינו מקבלים עכשיו עוד דקה, נכון? במקרה מאיר שם את הטיימר שלו? לא, הכל, מתוך איזושהי סיבה. אלא האל הניע אותה, ולא הרוח היא שהפילה את העלים, אלא כל עלה ועלה נפל בגזרה קדומה מן האל. אמר, זה ייפול, וזה לא ייפול, וזה ייפול, וזה לא ייפול. והוא שהפיל אותם כעת במקום הזה. ולא ייתכן שיתאחר או יוקדם זמן נפילתם, או שיפלו במקום אחר, משום שכל זה נגזר מה זו מקדם. שהבן שלך שובר, פעם הבן שלך שבר כוס בבית? יצא לך לראות כזה דבר? אז תדע לך שאלוהים, כשהבן שלך שובר כוס, לפי הדעה הזאת, כל חלק וחלק, הוא החליט לשים אותו פה, בפוזיציה הזאת. מששת ימי בראשית? מששת ימי בראשית את הכוס של הבן. לא, בשום פנים ואופן אל תגיד לו שכוח. אין שום שכוח. חכה רגע, אני ממש תחכה עוד רגע. כי בדיוק הנושא הזה של השכוח הוא חסר משמעות פה. הוא חסר משמעות בשכוח. לא מעלה ולא מוריד. ממש. אגב, על זה אנחנו עכשיו רבים. אין לך מה להגיד לו שכוח. אתה מבין? אז אין סיבה לקום בבוקר. יפה. לא יודעת אם אין סיבה. הכל זה גם קודם כל, לך יש סיבה גדולה מאוד, הילדים שלך לא במסגרות, אתה מבין? אתה מדבר עליי, יש לי יותר... אוקיי, שנייה. סליחה, אבל זה הסלקטיביות, עליה זה או עליה זה. סך הכל, גם על פי דעתם, זה בתוך מסגרת שחוקי הטבע. בשום פנים ואופן. השריעה שהרמב"ם מביא את הדעה שלה פה, אומרת שזה לא נכון. ובבקשה תחכה עכשיו שנייה, אני ממשיך להקריא ותראה בדיוק את זה. לא חוקי טבע ולא נעליים. ממש לא, ממש לא. והתחייב להם לפי דעה זו, שתהיינה כל התנועות והמנוחות של בעלי החיים בגזרה, ושאין לאדם כל יכולת לעשות דבר או לא לעשות אותו. כמו כן, מתחייב, זאת אומרת, כשאשתך מעצבנת אותך, זה מנהלה. לא אשתו, אשתך אתה. את מעצבנת אותו? לא. אותי. אתה מבין? זה הנקודה. אין בחירה לבן אדם, כי הכל ברצון השם. אתה מבין? אין לך מה לכעוס על הבן שלך, אין לך מה לכעוס... איפה? זה... כן, חנה בטלוויזיה, אבל לכעוס על אשתך שתהיה יותר נחמדה אליך זה חסר משמעות. זה חסר משמעות, כי זה נקבע מששת ימי בראשית. אתה מבין? זה הצד השני. אם היה לא נוח לך, סליחה, ידידי, אם לא נוח לך עם אריסטו, תדע שה180 מעלות זה ביטול הבחירה. ביטול הבחירה. אין משמעות למעשים של הבן אדם. זה הרעיון. עכשיו אתה פרסמת את העסק החדש, חסר משמעות. חסר משמעות לחלוטין. אתה חושב שתעשה עבודה טובה יותר, יהיו לך יותר לקוחות? שטויות במיץ. זה הדעה הזאת. עד הסוף. זה 180 מעלות. וגם אותה אתה לא רוצה לקחת. לא, צריך להיות באמצע. חכה. אז בינתיים אריסטו החלטנו לא. אריסטו בטוח לא. אבל גם את זה אנחנו לא רוצים. זה עוד יותר מופרך. אני חושב שזה עוד יותר מופרך. כי באמת, כי פה הוא אומר שאין גם חוקי טבע. אין גם חוקי טבע. נו, תעשה לי טובה. אתה מבין? עם אריסטו איפה חוק הבחירה? מה? עם אריסטו איפה חוק הבחירה? יש לך בחירה, אבל לאריסטו אין בעיה עם בחירה חופשית. כל הנושא של בחירה מגיע מזה שאלוהים יודע מה אתה הולך לעשות. כן? אבל אם אין השגחה.
אז אם אין השגחה, לא, למה? יש בחירה. אם אין השגחה, שכל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. הבעיה של בחירה חופשית, הבעיה של בחירה חופשית זה שאלוהים יודע מה אתה הולך לעשות קודם. אתה מבין? עכשיו שים לב. אתה בוחר, אבל אלוהים יודע את זה. הוא לא גרם לך לבחור. כמו כן, מתחייב מדעה זו שטבע אפשרי יהיה בטל בעניינים הללו, ושיהיו כל הדברים הללו או מחויבים או בלתי אפשריים. אתה אומר, יכול להיות שאני אתן לילד שלי סתירה, ויכול להיות שאני לא אתן לו, וזה נתון אליי, ולכן זה אפשרי מציאות. או שאני אתן לו סתירה, או שאני לא אתן לו סתירה. או שאני אממן לו את הרישיון, או שאני לא אממן לו את הרישיון. אז רק שתדע לך, נכון? אז רק שתדע לך שכל הדברים האלה זה רק בדמיונות, זה רק בדמיונות שלך. למה? הם התחייבו לכך ואמרו שהדברים שאנחנו מכנים אפשרי, שאתה מתלבט אם אתה מממן לו את הרישיון או לא מממן לו את הרישיון, כמו עמידתו של ראובן ובואו של שמעון, הם אפשרים ביחס אלינו, כי אתה לא יודע עדיין מה יקרה. אבל הדברים כבר נקבעו בששת ימי בראשית, אם אתה יודע אם אתה סוגר לו את הרישיון או לא, כן? אתה מבין? זאת אומרת, גם זה שאתה עכשיו מתלבט כאילו עם עצמך לגבי אם אני מממן את הראשון של הילד שלי, חרטה ברטה, זה כבר ידוע מראש, הכל בכתוב. זה כמו ההופעות של הקוסמים, אתה אומר לו, תבחר איזה קלף שאתה רוצה, אומר לך, הנה, בפתק 8 לב, משהו כזה. אתה מבין? מה זה 8 לב שהוא מראה בפתק? זה שכאילו בחרת זה כאילו, אין בזה כלום, כי אני ידעתי מראש מקודם את הכל. אוקיי? כי, שוב, סוג של פטליזם, לא? בדיוק, זה סוג, אני לא רוצה להגיד שזה פטליזם, זה סוג של דטרמיניזם. במובן הזה שהכל קבוע וידוע מראש, אוקיי? ואגב, אני מזכיר לך שחלק היו, זה חלק מהשיטות, שבעצם, אגב, היום השיטות של מדעי המוח, היום אומרות את הדבר הזה. זאת אומרת, פרופסור חיים סומפלינסקי, שקיבל עכשיו פרס מאוד גדול מהאירופאים, ממח שמם וזכרם, הוא יושב ראש המכון לחישוביות עצבית באוניברסיטה העברית, בחור דתי, הוא חושב שאין דבר כזה בחירה חופשית, כי הכל קבוע וידוע מראש. כי, או נניח שאתה מתלבט עם לתת סתירה לילד, כן? אז או היה שם איזשהו היה שם שדה חשמלי שהתחיל את הפעולה, ואז הוא היה חייב להתחיל את הפעולה, או שלא היה שם שדה חשמלי. מנע אותו לעשות את זה. ואז כן, להשלים אותה. אין בחירה. בחירה זה בעצם אומר שהיית יכול, זה כפוי, כן? דבר אינו אפשרי, אלא או מחויב או בלתי אפשרי, כן? וזה אומר היום אחד מגדולי החוקרים בעולם למוח. אומר, אין דבר כזה בחירה חופשית, וזה בן אדם עם כיפה. זאת אומרת, אתה חושב, אני מספר לך עכשיו ספר מסוף המאה ה-12, כן? יש זכות בחירה בספר הזה, יש לי 4 דעות, איך אני עושה? הספר הזה, נכון, אבל הספר הזה מספר לך דעה של כאילו כת השריעה, שהיא כת מפעם, ואתה אומר, מי מאמין בדברים האלה? אז אני אומר לך שיש היום אנשים, לא בדיוק במה שהם מאמינים, אבל בדטרמיניזם הזה שלבן אדם אין בחירה חופשית, יש חוקרים גדולים מאוד באוניברסיטה העברית שחוקרים את המוח שאומרים, כן, זה נכון. זה לא רק היסטוריה שלפני 800 שנה, אני מספר לך פה. הדעות האלה מתגלגלות, ובאות לידי ביטוי במדע המודרני של היום. אתה מבין? זה לא רק היסטוריה. מה היופי בפילוסופיה? זה יותר הגיוני מאלה שאומרים לך, יש השגחה פרטית, אבל יש לך, כאילו, לא יש השגחה, כאילו... זה יותר קונסיסטנטי, אבל הרשות נתונה. אבל יש לך זכות הבחירה, אז... אתה צודק, נכון. אתה תצטרך, נכון. אני מפחד, אני אגיד לך עוד פעם אחת, אתה תצטרך לחכות, אז אתה תרביץ לי, אז אני פשוט ימשיך קדימה. הוא מתחייב מדעה זו, שים לב, תראה איזה משהו חמור, תראה. מי שרוצה להיות ההפך מאריסטו, תראה לאן הבאת אותנו. שעניין המצוות אינו מועיל כלל. בשביל מה? כי כל אדם שניתנה לו מצווה כלשהי, אין לו בחירה לעשות דבר, לא לקיים מה שנצטווה, ולא יימנע לעשות מה שנאסר עליו. כי הכת הזאת אמרה שהוא יתעלה חפץ בכך. אז בשביל מה כל הסיפור הזה ששולחים את ירמיהו ואת ישעיהו? לשלוח נביאים ולצוות ולאסור ולאיים בעונש ולעורר תקוות לשכר ולהפחיד, אף על פי שאין לנו יכולת. כי בן אדם או שהוא יכול לעשות את הדברים ואז הוא חייב לעשות אותם, או שהוא לא יכול ואז לא משנה מה יגידו לו. ואפשר שהוא יטיל עלינו לעשות דברים בלתי אפשריים, ואפשר שנקיים מצווה ונענש, ונעבור עליה ונקבל שכר. ומדעה זו מתחייב שכל המעשים של אלוהים הם חסרי תכלית.
אז בשביל מה אתה עושה את כל הדברים האלה? יותר על העולם למעשה. לגמרי. בשביל מה לעשות כל דבר? יפה, יפה. אבל מה קורה פה? אם הוא מגלה איזו גל לפני המעשה, אז יכול להיות שהחופש הבחירה היה לפני שיצר את הגל הזה, ומעשה הזה זה כמו מחשבה, דיבור ומעשה. זה לא ראיה שאין בחירה, פשוט הבחירה נמצאת לפני המעשה ואפילו לפני מחשבה. זה תלאי, פאץ' שאתה שם כדי לנסות לתקן את התיאוריה או להסביר, כאשר החכמי השריעה לא ראו את זה ככה. יכול להיות שאנחנו מנסים עכשיו לבוא ולהסביר. אני רוצה... אני מדבר על המודרני. רגע, על המודרני עוד לא הגענו, חכה. עכשיו שים לב, אני רוצה לסגור את הדעה השלישית לפני שתגיע לדעה הרביעית שלא נספיק אליה היום. כדי שהדעה הזאת תהיה עקבית, כמו שנתן אמר, לפחות היא עקבית, וזה יותר עקבי לי מאלה שאומרים אלוהים יודע וגם אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. הם קיבלו על עצמם לדקוב את כל האבסורדים האלה. עד כדי כך שלשיטתם, אם נראה אדם שנולד עיוור או מצורע, שאיננו יכולים לומר עליו שהתחייב בכך בשביל חטא שחטא לפני כן. מה קורה עם תינוק שנולד מעוות, כן? מה הוא חטא, כן? עכשיו היה אחד הדברים, בכל השביעי באוקטובר, הרבה אנשים פתאום נדמו לגלות שהעולם יש בו דברים נורא קשים, כן? מה קורה לילד שעובר דברים קשים, שעושים לו דברים קשים, משפחת ביבס, כן? סתם דוגמאות לאנשים שלא עשו שום דבר רע לאף אחד, תינוקות, איך זה קרה? איך זה קרה? אז מה אומרים האנשים האלה? כך חפץ האל. זהו. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. זה התשובה שנותן לרבי עקיבא. הלכו עם הנחה עוד מעט אני אענה לך, זה חשבתי על זה. שנייה. במקום שאין שם שום מושג של הכרה טובה. אז השאלה היא האם יש בסופו של דבר צדק בעולם. ואם נראה איש מעלה עובד האל שנהרג בייסורים, נגיד כך חפץ ואין עוול מזה. כי מבחינתם אפשר שהאל ייסר את מי שלא חטא ויגמול טוב לחוטא. ואמירותיהם לגבי הדברים האלה הן מפורסמות. אגב, יש כאלה שאומרים שבעצם הדבר הזה בעצם ביטא או ביטל את כל הקשר שיש בין המעשה לבין השכר, והדבר הזה בא לידי ביטוי בנצרות וביתר שאת בנצרות הפרוטסטנטית. נכון? הנצרות הפרוטסטנטית, וזה לותר מביא את הפסוק לגבי אברהם, ויאמן בהשם ויחשביה לא צדקה. הרי מה אברהם אבינו עשה? איזה מצוות אברהם אבינו עשה? מצוות מעשיות? הוא עשה ציצית? הוא עשה עירוב? הוא עשה מצה בפסח? הוא שמר על האחיין שלו, והוא הכניס אורחים, והוא הכניס אורחים, נכון? הנושא הזה של אלוהים אחד, של אלוהים שלא רואים אותו. נכון. עכשיו, ולמרות זאת, לפי הנצרות, מה היה הדבר החשוב? ויאמן בהשם ויחשביה לא צדקה. זאת אומרת, האמונה בלי המעשה זה הדבר המשמעותי מאוד. והנצרות הפרוטסטנטית של לותר ואחרי זה של קלווין לקחה את זה לאקסטרים, ולא סתם בגרמניה של הרייך השלישי התפתחה הנצרות הפרוטסטנטית. זאת אומרת, גרמניה של הרייך השלישי התפתחה מתוך הנצרות הפרוטסטנטית, שבעצם השורשים התיאולוגיים שלה אומרים מה? שאין קשר בין המעשים של הבן אדם לבין מה שמחכה לו בעולם הבא. שום קשר. ובן אדם יכול להיות ברמת המעשים, המעשה לא מלכלך לך את הנפש, כן? מכיוון שיש פער כל כך גדול בין הנפש, בין החומר ובין הרוח, בין הגוף ובין הנשמה, המעשה לא יכול לגעת לך בנפש. ולכן, לרייך השלישי, כמו שאומרת החוקרת רבקה שכטר, יש שורשים תיאולוגיים בדיוק בנקודה הזאת. תודה רבה, עד כאן ניפגש בעזרת השם בשבוע הבא.